חבר'ה, אנחנו כבר יומיים ממסע פולין. החבר'ה פה לא מפסיקים לעשות בעיות מאז שהתחלנו את בית ספר. אני לא יודע מה לעשות איתם. אני כבר התייאשתי לגמרי. אני אשתף אתכם, אני בכיתי איזה שעתיים היום באוטו. הם הגיעו שיכורים לגמרי. תגיד לי, עוד פעם אתה בוכה? מה, אתה רתיחה? באמת, שי, תשתה קצת מים. מזל שהפעם לא בכית כי קראת ספר מרגש. אפילו לי כבר אין כוח אליהם. לא מכינה יותר עוגיות. אנחנו חייבים למצוא מישהו. לא יודע, מישהו שיתפוס אותם חזק, שיכניס בהם קצת משמעת. מי שיתפוס אותם בשחלות. אבל מי? איפה נמצא בן אדם כזה? היי בנות! אני לא מאמין. He's back! עמיחי! Oh my god, who's that? אל תדאגו חבר'ה, עדיין לא נולדה השכבה שלא הצלחתי לתקן. מה זרקו עלינו אתמול? מה זרקו? נו! ביצים, לא פעלה לי. לובי. נו, זה היה אתמול. הצגה. נכון, הצגה. וואי, בנות, אם זה אורן, אין בריש. רגע, אני אקום לבדוק. נו, זה נאורה, יוביל אותי. צדיקות של אבא? אתם באות לשיחות קצת? לא, נבוא יותר מאוחר. עושה את שלכם במצווה. יאללה, ביי. מלא. יאללה, תמרי. ברוך וברוך שמו. שני שדייך, כשני עופרים, קוראים הדנה, שניים התוצנים. עושה דפוק. טוב, אחי, זה הנוסח. עוד צלצול לך את האחפנטי. טוב, יא אשכנזים, בוא נראה לכם מה זה ספרדיה שתעוף. תקשיב, תיזהר עם הגישה שלך. אל מי אתה חושב שאתה מדבר? מה נראה לך? את השכבה הזאת אי אפשר לתקן. שמגדלים שם פרחים צמחים ירוק. בים, גל. דג. אוי, זה בטח שוב נורא עם הסליחות שלו. מה נסגר איתכם? אתם יודעות מה השעה? 10:30, מה את צוחקת? 10:30 בלילה! עופו לחדרים שלכם! עופו לחדרים שלכם!